טוב, אני קראתי בעיון את הדוח של מרכז אדווה, ואני מוכרחה להגיד שאני מסכימה מאוד עם רוח הדברים. נס גדול לא היה פה, לחלוטין לא היה פה נס. יש מגמה שאני מסכימה שוב עם דוקטור שלמה סבירסקי, שנמשכת מ-85. למעשה היא אפילו התחילה קודם, היא התחילה כבר בשנות ה-70. בשנות ה-70, אחרי מלחמת יום הכיפורים, התחילה האינפלציה הגדולה. כבר אז התחילו לקצץ בתקציבים. יש נתון אחד מסוים של שיעור ההוצאה התקציבית של הממשלה מסך התוצר במשק. הנתון השיא היה בשנת 1975, זה היה 80%. ההוצאה התקציבית מסך התוצר, כל מה שמייצרים במשק, ב-1975, בגלל הוצאות הביטחון, הגיע ל-80% מהתוצר. היום היא בסביבות 40% מהתוצר, 42%. אז מי ששואל את עצמו, איפה הבריאות, איפה החינוך, ולמה מהאוטובוס שאני נסעתי איתו לא ראו מהחלונות החוצה, זה בדיוק ההסבר. כי צריך להוציא איזה אוטובוס מהבוידם כדי לא לסבסד אותו, זה הסיפור. מה? לא, זה פשוט לא ניקו אותו, זה מה שהיה. אז זה פחות או יותר המגמה הכללית. אז המגמה היא התחילה כבר בשנות ה-70, קיבלה איזשהו תוקף נוסף ב-1985 עם תוכנית עיצוב המשק, כי אז הפכו את זה כבר לאיזשהו מודל מסודר, ואני באיזושהי קצת תוספת למרכז אדווה, אני אגיד שאני חושבת שביבי נתן לזה גם גוון משלו. כלומר, יש נתניהו, אני בדרך כלל לא קוראת לו ביבי, נתניהו נתן לזה גוון משלו. לעניין הזה של צמצום ההוצאה התקציבית, ויותר מזה, צמצום מעורבות הממשלה במשק. אני חושבת שב-85 מה שקרה היה מתוך אילוץ מסוים. הייתה אינפלציה שהתפתחה שנות ה-70, שנות ה-80, מצב של אינפלציה של 445%, כמו שהיה ב-1984, באמת מחייב איזושהי פעולה, ולכן הם נכנסו לפעולה מסוימת שיצרה מציאות מסוימת. אין ספק שגם ניצלו את מה שקרה, את הדרמה המסוימת שקרתה, כדי להכניס כאן כלכלה אחרת. אני חושבת שהאנשים האלה בכל זאת, במהותם, השקפת העולם שלהם וראיית הדברים הייתה שונה מזו של נתניהו. לנתניהו יש גוון משלו, גוון אישי משלו. אני חושבת שאותם אנשים, למשל סטנלי פישר, שהיה נגיד בנק ישראל, הוא היה אז בוועדה של תוכנית עיצוב המשק. סטנלי פישר, לפני איזה שנה, שמעתי אותו באיזה הרצאה, והוא אמר, אני קנסיאני. קנסיאני זה אומר אדם שמסכים ומעוניין בהתערבות ממשלה. הייתה באותה, ככה הוא אמר, ועכשיו השאלה מה זה קנסיאני, ואפשר לכתוב על זה ספרים, וכתבו. עכשיו באותה ועדה של תוכנית עיצוב המשק ישב פרופסור ברונו, זכרו לברכה. גם פרופסור ברונו הוא לחלוטין היה קנסיאני, זאת אומרת הוא הצהיר על עצמו כקנסיאני, ועכשיו שוב זה גוונים, כלכלנים מתווכחים על כל דבר מפה עד הודעה חדשה, ויש ויכוח על הגוון. אם תשאלו את נתניהו, הוא יגיד במפורש, אני לא קנסיאני. והמדיניות שנתניהו נוקט כל הזמן, והוא נקט עכשיו במשבר הנוכחי, זה מדיניות לא קנסיאני, זה מדיניות שבאופן מכוון היא מדיניות לא של התערבות ממשלה, אלא מדיניות של שפיכת כסף מצד הבנק המרכזי. בנק ישראל כל הזמן שופך כסף בכמויות, וזה מוריד את הריבית המוניטרית. הריבית של בנק ישראל היא היום ברמה של 1%. זו מדיניות שהיא דומה, היא נעשית היום בכל המדינות המתועשות, בכל המדינות המערביות, שהריבית היא פחות או יותר שואפת לאפס. על ידי כך, על ידי זה, עודדו את הפעילות. עכשיו, מה שהיה, היינו במצב של כל המשקים בעולם המערבי נכנסו למשבר, היה איזשהו משבר פיננסי בסוף 2008, אחרי זה ראו בור בצמיחה. בכל העולם המתועש, גם אצלנו, הייתה נפילה, המשק נסוג באותה שנה. מ-2010 ו-2001 המשק התאושש, כל העולם וגם אצלנו, אצלנו קצת יותר. אנחנו עומדים היום, על פי מסתכלים על גם השנה שעברה 2012, גם שנת 2013, שיעור הצמיחה הוא כנראה 3.5%.
אבל צריך לשים לב שב-2013 יש שם אחוז אחד שהוא כבר מהכנסות הגז, וזה לא צמיחה שאני אקרא לה אמיתית, כי זו צמיחה שתגיע למעט מאוד אנשים, יש מעט מאוד, היא תיצור מעט מאוד תעסוקה, היא תתגלגל מעט מאוד במשק, ולכן זו לא צמיחה כמו שאנחנו רוצים. כלומר, מבחינת הצמיחה שאנחנו רוצים, יש הערכה שהתרומה של הגז היא 0.8%, אז אנחנו ב-2.7, לא ב-3.5. עכשיו, אם מסתכלים קצת על הנתונים, רואים הרעה במצב בצורה לגמרי מפורשת. אנחנו רואים, אומנם לא רואים את זה עדיין כזה ירידה מרבע לרבע, כי יש שם תנודתיות, אבל מי שקצת מכיר את הנתונים של כלכלת ישראל, רואה ששנתיים הייצוא קפוא. הייצוא הוא אחד מקטרי הצמיחה העיקריים, אם לא העיקרי, של המשק הישראלי. הוא קפא. עכשיו, אני חושבת שלא צריך נתונים, אני לא כזו חסידת נתונים, למרות שאני כלכלנית ונברתי בנתונים כל חיי. אני חושבת שמספיק ללכת ברחוב ולראות מצב של עסקים מסוימים. מה קורה בקניונים? לקרוא, לפתוח את העיתון, לשמוע רדיו, טלוויזיה וכדומה, פייסבוק וכדומה, לשמוע כמה עסקים נסגרים, כמה אנשים מפוטרים, לשבת עם החברים שלנו, אנשים בגיל שלי, שמקטרים על מה קורה עם המשרות של הילדים שלהם, על הפחד הגדול כל הזמן שהילדים שלנו, חס וחלילה, יקרה משהו למשרה שלהם, זה קיים שם כל הזמן. עכשיו, אין לי בשורה טובה. אני, בתחושה שלי, בתחושת בטן החזקה שלי, אני חושבת שאנחנו נכנסים לשלב נוסף של המשבר, ושלב שלב פחות נחמד של המשבר. זאת אומרת, בכל העולם המתועס, פמפמו בכסף, מילאו את המשקים בכספים, הגדילו מאוד את כמויות הכסף, זאת אומרת, זה מה שבנק ישראל עושה ושקרוי בסלנג הדפסת כסף, הביאו את הריביות למינימום. מה עושה ריבית נמוכה? אם נפחת את הבורסה, אם נפחת את מחירי הנדלן. עכשיו, מילה אחת, איך מתבטא ניפוח של מחירי נדלן בצמיחה? אמנם מחיר נדלן זה מחיר נכס, אבל איך זה מחלחל לצמיחה אם מחיר הנדלן עולה? הרי נגיד דמי תיווך של מתווכים הם פרופורציונים למחיר הנכס, נכון? אז ברגע שמחירי נכסים עולים, דמי התיווך שלהם עולים, דמי העורך דין עולים יחד עם זה. אם המגזר הפיננסי קצת פורח, קצת בועתי בעקבות הורדת ריבית, אז כל מי שקשור למגזר הפיננסי וגוזר ממנו קופונים, הקופונים של הגדולים באותה שנה, זה בדיוק מה שקרה אצלנו ובכל העולם המתועס מ-2010 ואילך. עכשיו, בכל העולם המתועס יודעים שזה מה שקרה, ואומרים, איך אנחנו נצא מזה? אנחנו שומעים שהיה מאבק עצום על מינוי נגיד הבנק המרכזי בארצות הברית. על מה המאבק הזה ניטש? בדיוק על זה, נגיד שיהיה מצד אחד, יש כאלה שחושבים שכבר צריך להעלות את הריבית, מדברים על זה בלי סוף בכתיבה אקדמית, ומצד שני, הרי זה ברור שאם יעלו את הריבית, אז זה יוריד את הפעילות במשקים. עכשיו, אנחנו, כל המשקים בעולם, כולל אותנו, נמצאים על הסף של המצב הזה. כולם יודעים שצריך לעלות ריבית, כולם לא מעיזים לעשות את זה. כולם מקווים שיעשה את זה, אתם יודעים, כשחברה היא במצב לא טוב, אז מקווים שכל מי שיושב שם למעלה, מקווה שהוא ישרוד את השנתיים שלוש שלו, ומי שיפול עליו, הסיפור הזה של העלאת ריבית, זה יהיה היורש שלו. עכשיו, זה המצב, ולכן אני לא צופה גדולות, אני ממש לא צופה גדולות, אני חושבת שאנחנו לקראת הגל הבא של המשבר. עכשיו, בתוך זה, ממשלת נתניהו, כמו ממשלות אחרות, יכולה להתערב התערבות שבכלכלה קוראים לה קנסיאנית, על שם ג'ון מיינרד קיינס, שהוא הגה את אופן ההתערבות הזה בשנות ה-30. ומה זה אומר? זה אומר התערבות לא מצד הגדלת כמות הכסף, לא מצד הורדת הריבית שבעיקר משפיעה על נכסים ועל פיננסים, אלא זה אומר שהממשלה תהיה מעורבת באופן פעיל. למשל, אני אתן דוגמה, יש בעיית דיור במדינת ישראל, בעיית דיור איומה שהיא מגיעה כבר באמת למעמד הבינוני. אנשים היום לא יכולים לקנות דירה. אם המדיניות, אם מישהו מאמץ מדיניות קנסיאנית, הוא בא ואומר, אנחנו ניקח עכשיו כמה מיליארדים ונקצה כל שנה לפתרון בעיות הדיור. אלה דברים שמאוששים משקים. משום שכאשר בונים, בנייה זה יחסית די עתיר כוח אדם,
הרבה אנשים יקבלו משכורת, יתחיל איזושהי פעילות במשק, הפעילות הזו מתגלגלת הלאה. גם תיפטר בעיה של אנשים שמשלמים היום הון תועפות, שכר דירה, בלי שקורה מזה שום דבר, זה רווח הון לקבוצה מאוד מאוד מצומצמת. לכן הדבר הזה יכול להיות מאוד משמעותי. עכשיו יכול לבוא ראש ממשלה שהוא קנסיאני ולהגיד, אני אתן יותר לבריאות. יש ברוך השם סיבות טובות לתת יותר לבריאות. אני משוכנעת שנתניהו לא יעשה את זה. והראיה זה אותו דבר שדוקטור סבירסקי ציין כאן, שברגע שנוצרו קצת עודפים תקציביים במקרה השנה, ישר קיצצו אותם עכשיו בחגיגיות רבה. ישר קיצצו את התקציב, קיצצו, אמרו שיקצצו את ההוצאה וקיצצו את המס במקום להגדיל הוצאה. זו הראיה שאין להם שום רצון לגשת בגישה הקנסיאנית. זאת אומרת, יש כאן איזושהי תפיסה ייחודית לנתניהו שנובעת, לדעתי, יותר לא רק מניתוח אינטלקטואלי, אצלו אני חושבת זה באמת מאוד ערכי ורגשי הדבר הזה. עכשיו, כשמחברים את זה למחאה, במחאה באמת היה איזשהו סוג של דיבור שחלק מהאנשים שאמר, הנה אנחנו מציגים הצעות ודרישות כאלה וכאלה, הוועדה הכלכלית של המחאה, בואו נראה מה ממשלת נתניהו תעשה. אני מראש לא תליתי בזה תקוות, כי אני באמת מאמינה, אני חושבת, שאי אפשר לצפות מבן אדם שלא מאמין במשהו שהוא יישם אותו. אתה תציג לו איזשהו משהו, איזו המלצה, והוא יישם את זה כמו שהוא חושב, אבל הוא לא חושב כמונו, אז אולי עדיף שהוא לא יישם את זה. זה, אני יכולה לתת דוגמה אחת שבעיניי היא ממש, אותי, לא יודעת, חצי צחיקה, חצי הרגיזה, וזה העניין של הקוטג'. המחאה הרי אחד הטריגרים לפריצת המחאה היה עניין הקוטג', מחירי הקוטג'. אז בסדר, הסיקו את המסקנה הנכונה, ולמה עלו מחירי הקוטג'? משום מחירת תנובה למשקיע פרטי, שקודם היא הייתה קשורה לכל ענף החקלאות, למשהו ציבורי, ומשום שהורידו את הפיקוח על מחירים. ופיקוח על מחירים, שיש כלכלנים מסוימים שנוטים לבוז לו, זה דבר מאוד מאוד אפקטיבי. אחרי שפרצה המחאה, אז אחד הדברים שעשו באמת, שמו פיקוח מחירים על מחיר הקוטג', וזה באמת ריסן את מחירי הקוטג'. ראיתי עכשיו בעיתונים שהשר שמיר באמת גם הכיל פיקוח על עוד כמה מוצרי חלב כאלה בסיסיים. דבר נכון מאוד. אבל מה עשתה ועדת טרכטנברג? היא באה בעקבות הסיפור הזה של מחירי החלב ואמרה, בואו נפתח את שוק החלב ליבוא. זה דבר, זה מסקנה אבסורדית, וזה ברור שזה היה אצלם שמה, אצל אותם אנשים שישבו בוועדה, שזה אנשים מהסוג של פקידי אוצר מסורתיים, זה בסדר יום שלהם עוד מי, אני לא יודעת מאיזה שנה. כי אני ישבתי שנים במשרד התעשייה והמסחר, ואני מכירה את ההתלבטות על העניין הזה של פתיחת המשק ליבוא בכל דבר קטן. עכשיו, מתוך שישבתי שם ומתוך שאני מכירה את הדברים, אני יכולה להצהיר, וזה באמת באחריות מלאה, שהמשק הישראלי הוא אחד המשקים הפתוחים ביותר לעולם, בעולם ליבוא. אם מסתכלים סטטיסטית באחוז היבוא מסך התוצר, ואם מסתכלים על ההסדרים השונים, מכסים והגנות שונות שהמשקים, המשק הישראלי הוא פתוח לחלוטין, הוא גם חופשי לחלוטין והרבה פחות תומך בחקלאות ממשקים אחרים, כולל ארצות הברית. וכל הדברים האלה שאני אומרת באמת באחריות מלאה. אז לבוא עכשיו ומתוך הסיפור הזה של המשגה שהם עשו, לא משגה, האידיאולוגיה שלהם להוריד את פיקוח המחירים מכמה מוצרים חיוניים, לבוא ולהוציא מזה עכשיו מסקנה שצריך ובהזדמנות חגיגית זו הווה נפתח את ענף החקלאות ליבוא, זה אני לא יודעת, זה עצוב ומצחיק גם יחד. טוב, אני אגיד עוד מילה אחת. עם כל זה, שלא השגנו את התוצאה מממשלת נתניהו, האם המחאה לא השיגה את תוצאתה? אני משוכנעת לחלוטין שהמחאה השיגה את תוצאתה. יש היום הרבה יותר דיבור, הרבה יותר שיח על כלכלה ועל כלכלה אחרת, לא על הכלכלה של הזרם המרכזי מאשר היה פעם. הנה הכנסנו אנשים צעירים לכנסת.
יש המון מפגשים, המון סיעור מוחות כזה על כלכלה, וכלכלה שהיא לא במרכז, אלא טיפה שמאל מהמרכז בכל מקום. יש הקמה של קואופרטיבים, ביניהם בנק קואופרטיבי, שזה משהו משמעותי מאוד. אני חושב שזה גם מרגש לבוא לצרכניה במצפה רימון, ולראות שאנשים התאגדו והקימו צרכניה. כלומר, יש כאן תהליך, אני מאמינה, זאת אומרת, מכל מה שהסתייגתי, מהיכולת של ממשלת נתניהו, ואני כבר גומרת, לעשות את הדברים, ברור שהשינוי צריך להיות שינוי פוליטי. אין כאן בכלל שאלה. שינוי צריך להיות שינוי פוליטי, שתקום קואליציה שתיישם את הדברים האלה מתוך הלב שלה, שתאמין בהם. עכשיו, אני אגיד באופן אישי, כי יוצא לי לדבר עם חברים, אני מאמינה שבתוך העשר שנים הבאות, השינוי הפוליטי הזה יבוא. זאת אומרת, אני נותנת כאן איזשהו ניחוש, אבל אני בהחלט מאמינה בו, אמן. טוב, אני אענה על שני דברים. אני אענה על השאלה של הסטודנט. אתה סטודנט בבין תחומי, נכון? אז קודם כל, לימודי הכלכלה בישראל הם... לימודי הכלכלה בעולם בכלל, בעולם המערבי, הם די יחידים ברוב האוניברסיטאות. עם כל מיני גוונים וורסיות שהם שונים בין מדינה למדינה, אצלנו המודל של לימודי הכלכלה נוסד אחרי מלחמת השחרור על ידי פרופסור פטנקין שהגיע אז מארצות הברית, הוא שם סיים את הדוקטורט, הוא הגיע מאוניברסיטת שיקגו. הוא הטביע את חותמו על לימודי הכלכלה כאן. אבל היום באמת יש עולם גלובלי, ואנשים כאן שמלמדים כלכלה רוצים שהסטודנטים שלהם יוכלו לעשות דוקטורט פה ושם, לכן יש האחדה. עכשיו, הקשר שלנו בדברים האלה הוא באמת יותר עם ארצות הברית מאשר עם אירופה, ולכן הגישה שלנו לכלכלה היא במידה רבה גישה אמריקאית, כי באירופה יש קצת ורסיות שונות. עכשיו, יש הרבה ביקורת בין הסטודנטים לכלכלה. יש הרבה ביקורת על המודל של הוראת הכלכלה. והם עשו כל מיני פעילויות. יש עכשיו כמעט בכל האוניברסיטאות פורום סטודנטים לכלכלה שמזמינים מרצים כדי שישמיעו להם כלכלה אחרת. זה כבר כמה שנים, זה עוד מלפני המחאה, וזה אולי אחד גם הדברים שהולידו את המחאה. מכון ון ליר, התוכנית לכלכלה וחברה במכון ון ליר, ארגנה פעם כנס בנושא הזה, הם עשו עבודה על זה. אני לא אזכיר. ובהחלט נשמעה שם ביקורת, נשמעו שם, היה כנס בינלאומי, היה בהתחלה משהו ישראלי ואחר כך משהו בינלאומי. בהחלט נשמעה ביקורת על המודל, אבל אוניברסיטה זה דבר כבד ביותר, תוכנית אקדמית זה דבר כבד ביותר, פרופסור יונה יכול לפרט לך יותר, ולכן לא, יש יותר דיבורים מאשר שינוי. אני מאמינה שוב בעוד 10 שנים, אינשאללה. עכשיו, בקצרה אני אעלה על העניין של המחזור עסקים. יש בכלכלה מחזורי עסקים, אין שום תיאוריה מדעית על מחזורי עסקים. אני זוכרת שלמדתי מבוא לכלכלה, סמואלסון, שזה היה הספר הקלאסי שממנו למדנו, והיה לו הרבה הומור, אז הוא הזכיר את תיאוריית כתמי השמש. הייתה איזו תיאוריה וזה לא מצחיק, כי כתמי שמש משפיעים על כל מיני תופעות, אבל הוא בא מאסכולה כלכלית כזו שקצת שחקה על זה, ובסדר, מצחיק, לא מצחיק. אז זה פחות או יותר ההסבר שיש לכלכלנים על מחזורי עסקים. אז אני גם לא חושבת, אני לא נראה לי שזה מאוד, מאוד חשוב. נו, ואם את יודעת שאנחנו במחזור עסקים שקורה כל 171 שנה, זה מעודד יותר. אנחנו באיזשהו מחזור, אנחנו באיזשהו משבר שלא נגמר, עושה רושם שהוא הולך להחמיר, לא כל כך נחמד, אבל אני אופטימית. תודה, תמר.